במוסקבה מתנהלת תחרות על אליפות העולם בשחמט, ושני המתמודדים הם בוריס גלפן שלנו, ווישי אננד ההודי הוא עכשיו אלוף העולם. בוריס גלפן, אם אינני טועה, נחשב לשחמטאי ה-20 באיכותו בעולם, ואילו וישי אננד נחשב עומד במקום הרביעי בסולם האיכויות. זה כמו מין סולם כזה כמו בטניס. אם כן, הסתיימו שני משחקים ובשניהם התוצאה היא תיקו. אנחנו נעקוב אחרי אחד המשחקים, אחרי המשחק השני, נניח, ונקבל איזשהו הסבר מפיו של בוריס אלפרמן, שהוא מומחה, הוא מאמן שחמט, הוא גם מאמנו של גלפן. דרך אגב, אם בוריס גלפן שלנו יזכה ויהיה אלוף העולם, היו מחצית האלופים עד כה היו יהודים, נדמה לי, לפחות מחצית. למדינת ישראל או לנו אין שום סיבה להתפאר בזה, כדי שישראל לא תמה אפילו פרוטה אחת להישגו של גלפן, עצם העובדה שהוא הגיע לשם. התומך העיקרי הוא חברת אינטל, היא זאת שתמכה בגלפן, אז כן, לה מגיעות בחיות הכפיים. אם כן, בוריס, בוא תסביר לנו, מה היה בשני המשחקים? נתמקד אולי במשחק אחד, השני נניח. מה היה הראשון? המשחק הראשון. בדרך כלל המשחק הראשון זה המשחק הכבד ביותר בשביל מי שמנסה, אפשר להגיד, להתחיל את הדו-קרב לאליפות העולם. כרגע זה בוריס גלפן, כי מי שאנחנו כבר שיחק מספר פעמים בקרבות לאליפות העולם. בשביל בוריס גלפן זה פעם ראשונה, אז הוא בדרך כלל אמור היה להרגיש קצת כבד, להתחיל את המשחק הראשון, בוודאי הוא מתרגש, אבל דווקא במשחק הראשון הוא לקח את היוזמה, וכבר מהפתיחה מה זה לקחת יוזמה בשחמט? לקחת יוזמה בשחמט. בשחמט יש... טניס מוטי זה להתקרב לרשת תמיך? לא, להיות אגרסיבי. להיות אגרסיבי. גם פה, גם בשחמט. משחק השחמט הוא די דומה לטניס, זאת אומרת יש... במשחק השחמט לבן הוא בעצם מי שמגיש את הכדור, אז לבן יכול להתחיל מהמלך, מסע E2-4, שזה מביא גם מלכה וגם רץ אפשרות להתקפה, זאת אומרת מי שפותח עם מקפיץ את החייל שלפני המלך, בדיוק, הוא יהיה אגרסיבי יותר, מאוד אגרסיבי, ושזה מאפשר לכלים האחרים להתפרץ במהירות. אתה פותח למלכה זה משחק הגנתי. נכון. כשאנחנו פותחים מהמלכה משחק הגנתי, מצד אחד הרגלי הוא מוגן על ידי מלכה, ומצד שני רק רץ יכול כרגע לנוע למרכז הלוח. בשני משחקים אנחנו פתחנו במסע ד'2 ד'4, שבעצם אני יכול להגיד שוויש אננד זה שחקן מאוד מאוד אגרסיבי, ובאופן טבעי במשך המון שנים הוא שיחק רק E2-4, זה המסע הראשון שלו ולתמיד המסע הטבעי וסטנדרטי שלו. עכשיו לפני בערך 5 שנים וויש אננד, אנחנו אומרים את זה, שינה את היד, אוקיי? פותחים מימין או משמאל, אז הוא שינה את היד, זאת אומרת התחיל לשחק יותר ויותר יש יד למלכה ויד למלכה. אז אחרי ד' 4 יש לשחור שתי... כמה זמן נמשך משחקי תיקו? משחקי תיקו יכולים להימשך גם 8 שעות, המשחקים הראשונים של גלפן נגד אננד נמשכו יותר מ4 שעות. אז אחרי ד' 4 גלפן הפתיע את כל העולם, לא רק אותנו, את כל העולם. במשך כמעט 25 שנה של הקריירה שלו הוא תמיד פתח ביותר הגנתי מסע, כמו ד'7 ד' 5, ופתאום במשחק הראשון הוא הפתיע את כולם ושיחק הגנת גרונטפלד. מצד אחד הוא מפתח את הרץ ורוצה לעשות הצרחה, מצד שני הוא מתקיף את המרכז של הלבן. בדרך כלל באמצעות הסוס שלו שמגן על השחור, גם את הרגלי וגם את הפרש. אוקיי, זאת אומרת זה פתיחה מאוד מאוד אגרסיבית, זה פתיחה שאנחנו אומרים זה לא משחק על תיקו, זה משחק על 3 תוצאות. זאת אומרת אפשר להפסיק לנצח וגם לעשות תיקו. מצד שני מי שמתחיל לשחק פתיחה הזאת מאוד מאוד אגרסיבית גרונטפלד, אנחנו אומרים שזה השחקן שחייב לעבוד על הפתיחה הזאת ימים ולילות. ללא ספק, הגלפן במשך חצי שנה התכונן באופן מאוד מאוד רציני למשחק, וגם לדו-קרב. מה פירוש להתכונן? הוא פיתח את כל האפשרויות הנובעות מההתחלה? בדיוק, שהוא לא שיחק את הפתיחה הזאת בכלל, ואז הוא מתחיל לשחק אותה מ-0. מישהו עשה פעם תחשיב המתמטי, ואני יודע שעשו, מפני שהרי מחשבים משחקים את כמה אפשרויות מתפתחות מהמצב שאנחנו רואים עכשיו.
מהמצב הזה אנחנו יכולים להגיד ש10 בפסקת 28, כבר אנחנו מתחילים רק מהמצב הזה. 10 בחזקת 28? נכון. טוב. זה מספר אפשרויות הקטן ביותר שיש בשחמט. אני רק בקצרה אראה לכם את המצב שקרה אחרי מספר מסעים, אוקיי? שכאן גלפנד עשה מהלך עם המלכה, כן. ואחרי שווישנה... רגע, תן לבחון את הדברים. המלכה יכולה עכשיו לפנות לכל... כן. כרגע... היא מאיימת על הרץ. נכון. כרגע הפרש הוא מותקף מצד אחד, מצד שני יש ריתוק, ואנחנו כבר מתחילים איזשהו משחק של מאוד מאוד חריף, משחק של הגנות והתקפות, אחרי שאנחנו משחקים עם הצריח. הצריח מגן כעת על הרץ, נכון? אנחנו מתקיפים את הרץ, אנחנו חייבים לסיים פה. מה באמת? כן. אוי ואבוי. טוב, אז מה יהיה? מה יהיה? כרגע מצב הוא תיקו, אבל כולם אומרים שגלפנד ממשיך ביוזמה שלו בשתי משחקים הראשונים. אנחנו מקווים שבעוד שבוע אנחנו כבר נראה תוצאה אנחנו רואים עכשיו את מנצ'סטר סיטי שלקחה את האליפות זה לא יותר מעניין. בחייך, לא מעניין אותך. זה מעניין רק 20 מיליארד איש, אבל אותך זה לא מעניין. כן, ומה אתה יכול לומר על זה? על מה? זה? אמרנו, שהסיטי לקחה את האליפות. סיטי זה מה? מנצ'סטר סיטי, היא הבקיעה 2 שערים ב3 דקות האחרונות. אני שמח מאוד, גם אתה? גם אתה מאושר? תודה רבה בוריס אלתרמן. עכשיו נפנה לגבי קסלר, עורך אתר כלכלי.